דרך הבריכה, אהוד, דרך הבריכה. אתה נהנה? לצאת מהמים. ילד, לצאת מהמים. אתה נהנה? ראית? הרכבתי אותו היום. טלי, בואי לשחות, בואי לשחות. איפה את? בואי לשחות בבריכה. איך הבריכה? טוב? עמוקה, אה? כיף, אהוד? בריכה בבית. לא קר? חם לכם המים? קר? יופי, תעשה חיים. מה אתה מעדיף, אופקים או תל אביב? אבל תפסיד בריכה? יאללה, נשארים בתל אביב, יאללה, נשארים בתל אביב. אין מה לעשות, נשארים בתל אביב. לא מבטרים על הבריכה. איכות חיים, אין כמו תל אביב, מה אנחנו... נכון? ראית את הפילטר עוד? איזה חזק?